עכשיו, מה האמת? שגם את הצד השני, אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך, אתה גם תראה שאתה הכי טוב, הכי זה, הכי זה, בסדר? אבל הרעיון הוא, שלמה בן אדם מרגיש רע, לא מהדברים הטובים שהוא מגלה על עצמו, מהדברים הרעים שהוא מגלה על עצמו. ולכן, כדי לאהוב את עצמך, אתה צריך לאהוב את הדבר הכי רע שקיים. עכשיו, אתה אולי לא הבנת את זה, כי אתה לא הבנת שיש בך את הדברים הכי רעים שקיים. אתה אומר, כן, למה אני צריך לאהוב מישהו שהוא רוצח תינוקות? למה צריך לאהוב אותו? מה, אני רוצח את עצמי, לא אהב אותו, לא יכול לאהוב את עצמי, למה? מה, אני רוצח תינוקות? אוקיי, אתה עוד לא גילית שאתה גם רוצח תינוקות. נכון שבצורה פשוטה אתה לא רוצח תינוקות. אבל אם תסתכל על המהות של הפשע, אתה תראה שאתה פושע בדיוק כזה ואפילו יותר גרוע. לא רק ואפילו יותר גרוע, אלא שאם אתה לא מבין למה אתה יותר גרוע, לא יצאת ידי חובה. אתה צריך להבין למה אתה יותר גרוע, למה אין אדם בעולם שיכול להיות גרוע יותר ממך. אתה בעיקרון צריך להיות הכל הכי טוב והכי רע במקסימום האפשרי. אני אמרתי לך פעם, אל תעביר ביקורת על בן אדם, עד שאתה לא מבין למה אתה יותר רע ממנו באינסוף. גם ההפך, עד למה שאתה מבין למה אתה הכי טוב ממנו באינסוף. אתה מבין, נכון? כן. יפה. דבר. שאלה שלי, אני יודע שנגיד ביהדות, אולי עוד, תפיסות שאור קבלה, שאומרים שהאם הכוונה היא לזה או שכוונה אחרת. שהרע זה רק נדמה לך שזה רע, זה בעצם טוב. אפשר להגיד, אוקיי, אוקיי. אותו דבר בדיוק, אפשר להגיד הפוך. הטוב נדמה לך שהוא הרע, הטוב נדמה לך שהוא טוב, אבל הוא בעצם רע. עד שלא תגלה מה האמת, אתה לא יודע מה האמת. אפשר להגיד הכל. שנייה רגע. כי אני אגיד לך, מקים, אתה אומר לי, שרק אני רואה את הקרע, אבל זה בעצם טוב, אני לא אמור לחפות. אני לא אמרתי את זה. מה? אני אבל לא אומר שאני, אבל אומר לך שזה לא האמת, המשפט הזה. איזה? זה לא רע, זה טוב, רק נראה לך כרע. אז אני אומר לאותו בן אדם, אתה רואה שזה טוב? אבל לא. שנייה רגע, שאני הובנתי או לא? אה? אני רוצה לראות שאני הובנתי. לא, אבל המשפט הזה הוא לא נכון בכלל. למה? כאילו, רגע... על אותו משקל שאתה אומר, מה שנראה לך כרע זה בכלל טוב, על אותו משפט אתה יכול להגיד, המוח שלך אוטומטית אומר לך, אולי לא, אולי מה שנראה לי כטוב זה בכלל רע. המוח אוטומטית, כשאומרים לו משפט, אולי הרע הוא טוב, יושב לו במוח, ואולי הטוב הוא רע, אוטומטית קופץ המשפט ההפוך. אוטומטית. במוח. אולי הטוב הוא רע? כן. כל מה שנדמה לך, מה אתה אומר, הרע הזה הוא רע או טוב? לא, לא, הטוב הזה הוא טוב או רע? נגיד שבא ממישהו אומר לך, אתה יודע, כל מה שנראה לך כרע, זה טוב. אבל באמת, נספר לך את הבשורה רע, כל מה שנראה לך כטוב זה רע. אתה רק עוד לא גילית את זה, חכה, שאתה נגלה, תראה כמה רע יהיה לך מכל הדברים הטובים שיצאו לך. כל הדברים הטובים, הרי מה אומרים לך? כל הדברים הטובים שקרו לך עד היום, הרעים, זה בכלל לטובתך, אתה תראה כמה טוב זה היה. לא, לא, אתה עוד לא הבנת. אתה, כל הדברים הטובים שקרו לך, ושעוד יקרו לך, אתה תגלה כמה זה רע. אפשר להגיד משפט כזה גם, אפשר להגיד לו, אתה יודע, נכון? רגע, שנייה. יפה, אז עד שלא גילית בוודאות. אפשר להגיד כל מיני דברים, אבל מה נכון? יפה, מה נכון שכרגע אתה לא יודע, זה הכי נכון. אמת או לא אמת? מה נכון שכרגע אתה לא יודע? לא, השאלה שלי, האם אני צריך להגיד... אתה לא צריך כלום, אתה צריך לבדוק מה... כי אני למשל, יש לי סלידה מכל מיני התנהגויות והתייחסויות, אתה מבין? השאלה אם זה בריא או זה לא בריא, אני לא יודע. כרגע אתה חושב שזה בסדר? מה האמת? מה האמת? הבנת, אתה שואל את עצמך, האם הדברים שנראים לך כרעים, אתה משתדל להתרחק מהם, האם ההתרחקות שלך מהם היא בסדר או לא? כן. תשובה, תלוי מה בא לך. אם בא לך להישאר באמת היחסית, ובסדר גמור שאתה מאמין בדבר שאתה לא בטוח בו ב-100%. אם אתה אומר לא, אני לא מקובל אליי יחסי, אני רוצה מוחלט. זה אומר שאסור לך לחשוב על שום דבר שאתה לא בטוח בו ב-100%, שהוא נכון יותר ממה שאתה בטוח בו. זה הכל. אני לדוגמה מאמין באמונה שלמה שדבר מסוים הוא טוב ודבר מסוים הוא רע, אבל אני יודע שאני מאמין באמונה שלמה שדבר מסוים הוא טוב ודבר מסוים הוא טוב. אני יודע שאני מאמין שזה רע. לא רע. זה לא, לא טוב. מה זה? שאלה אחרת. אבל אני יודע שאני מאמין שזה טוב וזה רע.
לא באמת זה טוב וזה רע. לא באמת. באמת? מה באמת? אולי לא, אולי הפוך. מבין הכוונה? כן. בין כך ובין כך ובין כך ובין כך, כדי לאהוב את עצמך, אתה צריך לאהוב את הדבר הרע ביותר שקיים בעולם. הבנת למה? רגע, אני לא יודע מה המשמעות של זה. אוקיי, בעיקר לא. נכון, כי אתה עוד לא יודע מה זה הכי רע. יכול להיות שהכי רע זה בכלל הכי טוב. רק אני חושב שזה הכי רע, נגיד בתפיסה מסוימת. אתה גם לא באמת צריך לאהוב את הדבר הכי רע. אתה לא באמת צריך לאהוב את הדבר. תמיד מה אתה רוצה להשיג. אם אתה רוצה לאהוב את עצמך, אז אתה צריך לאהוב את הדבר הכי רע. אם אתה רוצה לקבל את עצמך, אתה צריך לקבל את הדבר הכי רע. זה שונה, יכול להיות אני לא אוהב אותו, אני מקבל אותו. יכול להיות אני לא אוהב אותו ולא שונא אותו. אתה יודע מה אתה רוצה. אם אתה רוצה לא לשנוא את עצמך בכלל, אז אתה לא צריך לאהוב את הדבר הכי רע, מספיק שלא תשנא את הדבר הכי רע. אתה צריך גם לאהוב אותו, כי לאהוב זה כבר שיפוטיות. שיפוטיות זה כבר, כי אתה לא יכול לאהוב ב-100%, משהו שנראה לך קרה ב-100%. כי לאהוב זה כבר בשכל, ובשכל יש טוב ורע, אז אם יש טוב ורע, אז אתה לא יכול לאהוב אותו, כי מצד הגדרתו הוא גם רע. שזה עוד עניינים. אבל הרעיון הכללי, הרעיון הכללי אומר שבך יש דברים רעים, וככל שתהיה יותר מודע לעצמך, ככה גם תגלה אותם, וככל שתלמד לאהוב יותר דברים רעים, ככה תוכל לאהוב יותר את עצמך. כשתגלה בעצמך את הדברים האלה. עכשיו, זה לא אומר שתתחיל לאהוב את הפשע, כי אז אתה בעצם תתחיל לשנוא את אלה שאומרים שנגד הפשע. אתה צריך גם לאהוב את הפשע, וגם לאהוב את אלה שנגד הפשע, את שניהם לאהוב. אתה גם יכול להילחם בפשע, אבל לאהוב אותו. גם וגם. מה אתה? כן.